למדנו אתמול ולפני כן על החשיבות שאדם ישתתף בצער הציבור ויתפלל עליהם וכיוצא בזה. הגמרא אומרת במסכת ברכות בדף י"ב שכל מי שאפשר לו להתפלל על חברו ואינו מתפלל נקרא חוטא. באמת צריך להבין מה הכוונה אפשר לו להתפלל על חברו ואינו מתפלל נקרא חוטא. מה זה אפשר לו? יש מי שלא יכול? במגיד משרים של מרן הבית יוסף, פרשת שמות, סופר שמה, ידוע שמרן הבית יוסף היה לו מגיד, מלאך שהיה דובר בו, נותן לו מוסר, ומלמד אותו תורה. אז כתוב שמרן היה מצטער שהיה צריך לעסוק בצורכי ציבור. רצה כל הזמן ללמוד תורה, לא רצה להתעסק עם הציבור. ברוך השם, עסק בתורה, כתב לנו את הבית יוסף, על כל 4 טורים, שולחן ערוך, לא השאיר פינה וזווית. תאר לך, אם היה עסוק בצורכי ציבור, מה היה קורה? בכל זאת בא אליו המגיד ואמר לו כך, ולא תצטער על דעתה מטפל בצורכי ציבור, ועל ידי כך אתה מתבטל מהעסקה דאורייתא. כשהיה מתעסק בצורכי ציבור, הוא היה מתבטל מהעסק התורה. אל תצטער, דאחוז בזה וגם בזה, וגם מזה אל תנח ידיך, כי שניהם כאחד טובים. צריך גם שאדם יעסוק בתורה, גם יעסוק בצורכי ציבור, ועל ידי הכל אדם זוכה לחלוקה דרבנן. דווקא בצירוף של הדברים האלו הוא זוכה לחלוק, למהווה לכתונת פסים, מכנסיים ואבנת. החלוק של החכם הוא כלול מכמה בגדים, כמה חלקי בגד. אז עסק התורה לחוד, תפילה לחוד, וצורכי ציבור לחוד. יש זמן של תורה, יש זמן של תפילה, וזמן לעסוק בצורכי ציבור. ומכולו מתעבידו אנו לבושין, להתלבשה באו ברנש, כנפיק מהי עלמא. כשאדם יוצא מהעולם הזה מקבל לבוש, הלבוש הזה נעשה מכל מיני גוונים, מכל מיני דברים. תורה, תפילה וצורכי ציבור. לכך יתעסק בכולו. לכן, אומר לו, תעסק בכל הדברים, לא רק בתורה. אנחנו מוצאים בגמרא שהיה לפעמים בין החכמים דיון על עניין התפילה. החכם אחד שהיה מעריך בתפילה, אמר לו חברו, מניחים חיי העולם ועוסקים בחיי שעה. אז ראיתי במפרשים שם שמדברים על זה, שמה שהוא הקפיד עליו שעוסקים בחיי שעה, זה תפילה שהיא לצורך עצמו. כשאדם מעריך בתפילה לצורך עצמו, אז זה נקרא חיי שעה. מה הוא רוצה? הוא רוצה לעצמו. אבל אם האדם מעריך בתפילה לצורך אחרים, מתפלל על אחרים, אז זה לא נאמר חיי שעה. צורכי ציבור זה לא נקרא חיי שעה, זה חיי העולם, זה כמו תורה. בתשובות של הרב פיינשטיין, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, באגרות משה, יורד החלק ד', סימן נ"א, הוא מספר שבאים אליו הרבה אנשים, מבקשים ממנו שיתפלל עליהם. הכל צרה שלא תבוא חס ושלום, ושיתן להם ברכות, בריאות הגוף, בנים בנות, פרנסה, וכו' וכו'. ואני עושה רצונם, מברך אותם ומתפלל בעדם.
אף שידוע לי מח ערכי וקטנותי בתורה ומעשים טובים, גם ידוע מכמה גדולים, גדולי תורה, שהם אמרו למבקשים מהם לברך ולהתפלל, שהם לא ראויים, אלא ילכו לבקש מאחרים, שעוסקים בכך. ואני לא דחיתי אותם ולשלחם לאחרים, שצריך טעם. זאת אומרת, באים אנשים אליי, מבקשים ממני ברכות ותפילות, אני לא משיב אותם ריקם. מקבל את הרצון שלהם, מתפלל עליהם. אבל יש אחרים שאומרים לבן אדם, תשמע, אני לא בעניינים האלו, אני לא בתפילות, אני בלימוד. בדרך יש כאלו אדמו"רים, לא יודע, יש כאלו חכמים, שהם אוהבים להתפלל, תתפלל, תלך אליהם. מה העסק שלי? אני בעסק תורה, לא העסק תפילות. אז הרב פיינשטיין אומר, צריך טעם להבין באמת מי צודק, ואיך באמת צריך להתנהג. כמובן, אני לא יכול לקרוא את כל התשובה, תשובה די ארוכה, יחסית. אבל הוא מתחיל, קודם כל, בגמרא ברכות כ"ב, הגמרא אומרת, אם אדם היה מתפלל, ואחרי שהתפלל מצא שהיה שם לכלוך, היה מקום, היה שם תינופת, אמר רבה, אף על פי שחטא, תפילתו תפילה. רבה אומר, חטא, התפלל לא במקום נכון, תפילתו תפילה. רבה אמר, הואיל וחטא, אף על פי שהתפלל, תפילתו תועבה. משום דזבח רשעים תועבה. אז מה זה אומר? יחזור ויתפלל. ככה נפסק להלכה, כמו דעת רבה, שצריך לחזור להתפלל. אז הוא אומר, מה המחלוקת? כן. אז על כל פנים, אחרי הפלפול שהוא מפלפל בזה, הוא אומר, יש למילף מזה, צריכים ללמוד מזה, זה תפילה שאינה מקובלת בוודאי, אינה תפילה. למה צריך לחזור? תפילה שלא התקבלה, צריך לחזור, לא משנה שהתפללת, לא משנה שהיה שוגג. אבל פשוט שהוא דווקא כשאינה מקובלת מצד חסרון האדם, שעשה חטא בתפילתו. אבל אם לקח חיסרון בתפילה, בדבר שהוא לעיכובה, אף תפילת אנשים פשוטים ועמי הארץ, וגם אנשים בעלי עבירות שונות, ודאי היא תפילה, ויצאו בה ידי מצוות תפילה, אף שלסברתנו האדם כזה שלא ראוי שיקבל השם יתברך תפילתו. וצריך לומר בהכרח, ששייך שיתקבל, אף תפילת אנשים פשוטים ובעלי עבירות לפעמים, מאיזה טעם שאיקה להקדוש ברוך הוא, שלכן כל תפילה נחשבת ראויה להתקבל, ויצאו ידי מצוות תפילה. ורק אלו שחטאו בעצם התפילה, שהם רשעים למצווה הזו, לא מתקבלת, ולכן לא יצאו. זאת אומרת, אדם שהתפילה שלו הייתה שלא כראוי, זה אין תפילתו, תפילתו תועבה, זבח רשעים תועבה. למה נקרא זבח רשעים תועבה? כי התפילה הייתה ברשעות. אבל אם הוא רשע ביום יום, אבל בשעת התפילה הוא בסדר, הוא עומד מתפלל כהלכה. זה לא כתוב שצריך לחזור ולהתפלל, לא כתוב שתפילתו תועבה. גם שהוא בעל עבירות, או גם שהוא אדם פשוט, תפילתו מתקבלת, וזה לא נקרא ברכה לבטלה, לא אומרים לה אל תתפלל. מכאן מדייק הרב, שתפילה של כל בן אדם נחשבת תפילה. הוא ממשיך ואומר, שאפילו תפילה שאיננה מאנשי כנסת הגדולה, אולי תגיד זה דווקא בגלל שתקנו את זה אנשי כנסת הגדולה, לכן זה תפילה. לא. שהרי תקנו שיהיה אדם שואל שלום חברו בשם, וישמחו הקרא דבועז וגדעון, והם סתם אנשי, דרובם אנשים פשוטים. כשאדם פוגש את חברו, מה הוא צריך להגיד לו? תקנו חכמים, בסוף מסכת ברכות, הגמרא מספרת, שתקנו שיהיה אדם שואל את שלום חברו בשם, יברך אותו בשם השם, שלום עליך, אז יגיד עליו שם השם. למה? הרי הוא אדם פשוט, למה שיזכיר את שם השם לברך את חברו? נמצא שיזכירו שם שם לבטלה.
מה הבעיה? לא הבנתי שם השם, שלום זה שם השם. לא, לא, שלום שם השם זה יותר מאוחר. אבל הם תקנו להגיד, כמו שכתוב שם במגילת רות, שאמר להם, השם עמכם, אמרו לא יברכך השם. נכון? אמרו שם השם. השם עמכם, יברך השם, וכן הלאה. אז כשאדם אומר לשני יברכך השם, הוא מזכיר שם השם. איך תקנו לומר שם השם על זה? שאדם יגיד לחברו ברכה בשם השם, אז הוא מפלפל בזה, אלא הוא מטעם שאף תפילות וברכות שלא נצטוו בחיוב נוסח מאנשי כנסת הגדולה, יכולים גם כן כולי אינשי להזכיר את השם מברכותיהם. אדם יכול להגיד ברכה עם שם השם בלי בעיה, משום זה אפשר להתקבל תפילות וברכות דכולו אינשי. כל האנשים יכולים לברך את השני, אף האנשים שאינם ראויים כלל לסברתנו. אומר בזה, אנחנו יכולים להבין מה שהיה עם שרה אמנו. שרה אמנו, הקפיד עליה הקדוש ברוך הוא, למה זה צחקה שרה. נכון? מה היא צחקה? היא שמעה ערבים מברכים אותה שתלד בן למועד הזה וכו', ממש בביטחון גמור. והם נדמו כאנשים ערביים, הם בכלל לא נדמו כישראל, ונדמו כעובדי עבודה זרה, שהיו משתחווים לעפר רגליהם. הרב של ברכות אמר את זה שזה גם ערבים? לא, ככה הוא, על פי הפשט כתוב שהיו אורחים. אז ממילא, למה היה לה לחוש לברכתם? ועוד שברך אותה במעשה ניסים, לא ברך אותה משהו טבעי. ועל מעשה ניסים אפילו אין להתפלל. מכל מקום הקפיד השם יתברך. למה? הוא אומר שאברהם ושרה ידעו שיש להם השגחה מאת השם, שלא תלויים בטבע. ואין שכערביים שאין יודעים להצדיק את הדין, שייך יותר שיאמרו אפילו בדרך ודאי. והשם יתברך חושש, הוא מקבל לפעמים גם תפילה בברכת אנשים פשוטים, אפילו אנשים כערביים, מאיזה טעם. ומכל שכן כאן שהוא טענה בדין, שחושש הקדוש ברוך הוא לדובי הנוכרים ועובדי עבודה זרה, שלא יאמר כן, כי מצאנו בתפילות עם משה רבנו. למה יאמרו מצרים ואמרו הגויים? כלומר, אנחנו אומרים משה רבנו כמה פעמים כשבא לפני הקדוש ברוך הוא, מה הוא טען? למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם, להרוג אותו? מה אכפת לי מה יאמרו? זה חילול השם. חילול השם. ואמרו הגויים אשר שמעו שמעך לאמור מבלתי יכול את השם. וכן בהרבה מקומות בדברי הנביאים. מה הכוונה? כמו שאנחנו רואים, לכאורה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מתייחס למה שיאמרו הגויים. יש לו מזה עניין. אז כמו שהם יאמרו דבר לא טוב, השם לא רוצה שיגידו משהו לא טוב, שלא יחילו לשם. ככה גם שהגוי הזה אומר דבר טוב, ואומר ברכה, ומישהו צוחק מזה, זה גם כן חילול השם. שלא מאמין, הוא מאמין שיכול להיות שיהיה בן, והוא לא מאמין בזה. זה החרדי, החכם הזה, צוחק מברכה של אדם פשוט שמברך אותו, מאמין שיכול להיות. על כל פנים הוא אומר, אנחנו לומדים מכאן שבאמת הדיבור של כל אדם יש לו השפעה, לטוב ולרע. אם הוא מדבר טוב, יש לזה השפעה של קידוש השם. אם הוא ידבר לא טוב, יש לזה חילול השם. עוד דבר מוסיף הרב. מצוות ביקור חולים, שיש בהלכה, מצווה, בגמרא אנחנו מוצאים, הנכנס לבקר את החולה אומר, אם הוא נכנס ביום שבת, אומר שבת אם לזרוק, ופרק קרבו לבוא. כל המבקר את החולה גורם לו שיחיה. פרש בגמרא, שמבקש עליו רחמים שיחיה. כל המבקר את החולה גורם לו שיחיה. למה? לא בגלל שמביא לו תרופות ומדבר עם הרופאים, אלא אומרת הגמרא, שמבקש עליו רחמים שיחיה. והגמרא שם אומרת איזה שעות לבקר את החולה, לא בבוקר, לא בערב. למה?
שאז החולה או שנראה כאילו שהוא הולך למות, או שהוא נראה יותר מדי בריא. אז מה צריך לעשות? לבקר אותו בשאר השעות של היום, שהוא נראה ככה חצי. למה? כי אז הוא יתפלל עליו. אם הוא יראה אותו חצי מת, בלילה הוא רואה אותו מת, אז יחשוב, חבל להתפלל עליו, נלך שהשם ירחם עליו, ייקח אותו וזה גמר. או בבוקר רואה אותו עליז, אומר, הוא בריא, עזוב, בוא נלך לעבודה. באמצע היום הוא רואה אותו ככה, אז הוא מתפלל עליו. זה המטרה של ביקור חולים. חז"ל אומרים, אדם שביקר חולים ולא יתפלל, לא יקיים מצוות ביקור חולים. הרי מוכרחים לומר שתפילת וברכת כל איש ואיש, אפילו הפשוטים ביותר, וגם אלו שלא נזהרים מחטאים, מועיל תפילתם. ואפילו שלא בעשרה, אין הלכה שצריך לבוא 10 לבקר את החולה, אפילו יחיד. אלא ודאי שתפילת כל אחד ואחד, אפילו חוטאים, לא חוששים כרגע לחטא שלו, תפילתו מתקבלת בברכתו. לכן, נמצא לפי זה, שמי שמבקש מחברו, אף שהוא בן אדם פשוט, ולא נזהר במצוות כל כך, ואף עוד לגרועים מאלו, אך הוא מאמין בהשם יתברך, וביקשו בין בעל פה, בין בכתב, שיתפלל עליו, צריך להתפלל עבורו. זה אפשר שהשם יתברך יחוש לתפילתו ולברכתו מאיזה טעם. כי הוא יודע וזוכר כל מעשה ומחשבה של כל איש ואיש, אפשר שיש לו איזה זכות שיקבל השם יתברך תפילתו. וגם, זה שמצטער בצערו של חברו ורוצה בטובתו, מקיים בזה מצוות ואהבת לרעך כמוך, שהוא בעצמו זכות שתתקבל תפילתו. עדיין נזכר בספר ערוך השולחן, הוא כותב שכשעושים מי שברך לבן אדם, אדם עלה לתורה דוגמה, עשו לו מי שברך. ועונים אמן, צריך לענות אמן בסוף מי שברך. אומר מי שעונה אמן, חוץ ממצוות אחרות, הוא מקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. מצוות תעשה, גדולה ביותר. יותר מהמצווה של, אולי, יותר מהמצווה לענות אמן על ברכה רגילה, יש מצווה לענות אמן על ברכה שמברך את חברו. למה? קיימת המצווה הגדולה שבתורה, מצוות ואהבת לרעך כמוך. שבוודאי כל אחד רוצה שיענו אמן כשמברכים אותו בתורה, מברכים אותו. אז למה הוא לא עונה אמן שמברכים מישהו אחר? אני צריך להיזהר בזה. דווקא בתורה? לא משנה, כל ברכה, מברך את חברו, יענה אמן, בכוונה של מצווה ואהבת לרעך כמוך. עד כאן הרב מדבר על הנושא של אדם פשוט שחייב להתפלל על חברו. ומה אם זה בן אדם גדול בתורה? כל שכן כשהוא חכם. כתוב בגמרא בבבא בתרא קט"ז, כל שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים. מי שיש לו חולה, צריך להתפלל עליו. למי ילך? אצל חכם. ומביא מזה פסוק, ואיש חכם מכפרנה, חמת מוות, חמת מלך מלאכי מוות, ואיש חכם מכפרנה. זאת אומרת, שמישהו, שמלאכי המוות רודפים אותו, חמת מלך מלאכי מוות, שהמלך כועס, שולח את מלאכי המוות לאדם, איך יפתור את זה? איש חכם מכפרנה. לכן מחויב החכם לבקש עליו רחמים. אף שגם תפילת החכם אינו ברור שתתקבל, אפילו אם הוא חכם גדול וגדול הדור, אפילו בדורות התנאים, כן? כשחלו ביניהם של רבן גמליאל, רבי יוחנן בן זכאי, הלכו אצל רבי חנינא בן דוסה שיבקש רחמים. אף שרבן גמליאל היה גדול הדור. בכל זאת, הלכו אצל רבי חנינא בן דוסה, לא סמכו על תפילת עצמם שתתקבל. קיצור, מעריך פה לומר שאפילו רבי חנינא בן דוסה, לא כל תפילה שהתפלל הייתה מתקבלת. כי הגמרא אומרת שמה ששאלו אותו, איך אתה יודע אם הוא יחיה או לא יחיה? אמר להם, אני רואה אם התפילה שלי כמו שגורה בפי, אני יודע שהיא מתקבלת, אם לא, אני יודע שהוא מטורף, לא תתקבל. אז רואים
שלא תמיד הייתה תפילתו מתקבלת. בכל זאת, גדולי התנאים לא סמכו על תפילת עצמם, הלכו אל הצדיק שהתפלל עליהם. דרך אגב, ראיתי בספרים כתוב, מובא על רבי חנינא בן דוסא, שבת קול אומרת, שכל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. וחנינא בני די לו בקו חרובים, וכו'. כל העולם ניזון בשביל חנינא בני. שואלים המפרשים, מה? היו כל כך הרבה תנאים, כל כך הרבה צדיקים באותו הדור, כל העולם ניזון בשביל חנינא בני? קושיה גדולה זה. אז מביאים את הגמרא הזו בסוף פרק אין עומדים, שהגמרא אומרת שבעצם מה שרבי חנינא היה עושה, כל הזמן היה מתפלל, היו באים אליו שהתפלל על אנשים. כל העולם ניזון בשביל בן אדם שהוא בעצם מתפלל על אחרים. זה התפילה. הכוח של תפילה היא שמזינה את העולם. כשיש צדיק שלקח על עצמו את האחריות להתפלל על אחרים, הוא מפרנס את העולם. בכלל לא מתפלל על עצמו, הוא די לו בקו חרובים, על עצמו הוא לא מתפלל. מתפלל על כולם, שיהיו עשירים, שיהיה להם ילדים, שיהיה להם בתים, שיהיה להם עושר, הוא די לו בקו חרובים. זה נקרא שמשתתף בצער חברו, זה ואהבת לך כמוך אמיתי, זה רבי חנינא בן דוסא. על כל פנים, הרב מסכם שכל חכם צריך לחשוש שתפילתו מתקבלת יותר מסתם מנשה. ויש לו חיוב להתפלל. אחר כך הוא אומר, אף שמה שמבקשים אותי להתפלל, שמחזיקים אותי לחכם, הרי לא יועיל כלום כשהוא אמר להם שהם טועים, שעדיין לא הגעתי לחוכמה. שאדרבה עוד אגדל אצלם, שאמרו שהוא מצד ענווה. באים אליי לבקש ממני תפילה, אומר הרב, מה אני אגיד להם את האמת? שלא הגעתי לחוכמה? יגידו לי, ענב גדול, עוד יותר ירוצו אחריי. וגם, לא שייך להכחיש את המציאות, שנתפרסמתי בעולם לשם חכם, מצד שאני מחזיק ישיבה ואומר שיעורים, והספרים שחיברתי. אף שזה רחוק מהחכם שעליו אמר רבי פנחס בן חמה שילכו אצלו. איש חכם מחפרנה, זה הרבה יותר גדול ממני, הוא אומר. ואף מחכם שבהרבה מאוד שנה אחר חתימת הגמרא, ואף אחר זמן הגאונים, אז ודאי שלא על זה דיבר. כל מקום, אולי סגי לזה גם חכם שבדור הזה. מכל מקום, אף שאני מחזיק עצמי מחכמי הזמן, אפילו לא ראוי להיות מחכמי הזמן, כל מקום, כיוון שהחולה מחזיק אותי לחכם, הרי נחשב שהולך למקום שרבי פנחס בן חמה ציווה לו, הוא מאמין שאני חכם, אז רבי פנחס אמר שחייבים ללכת אצל חכם, בזכות אמונתו בדברי חז"ל, יקבל השם יתברך גם תפילתי וברכתי. וזהו טעם נכון, מוכרח לדינה, שכל שמחזיקים אותו לחכם, ובשביל זה מבקשים אותו שיתפלל, שמחויב להתפלל עבורו ולברכו. העיקר שללמוד כל אחד ואחד, כשרואה איזה בן אדם בצרה או משהו, יתפלל עליו, זכות גדולה לכל אחד ואחד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.